מכתב שס"ב, ברוך השם, יום שלישי, תצא תר"א תשרים. שלום וחיים, מכתיבה טובה וחתימה טובה, לאהובי בני חביבי הרבני, מורנו הרב רבי יצחק שיחיה עם כל יוצא חלציו שיחיו. מכתבו מיום ראשון קיבלתי מקרמצ'וק, שנשלח לי מפה לשם, והיה לי נחת גדול. ועל שבת פרשת שופטים מעבר חזרתי לבוא לפה, ויום ראשון מעבר קיבלתי מכתבו שנית, והיום קיבלתי מכתבו שלישית עם המכתבים מבניי שחיו מברסלב, וכולם החיו נפשי הרבה. אף על פי שכולם ציערוני הרבה מגודל מרירות צעקתך בכל איגרת, עם כל זה הגדלתי על שמחה על המרה שחורה. אפילו המרירות שאתה כותב לי ציירה אותי, בכל אופן אני התחייתי מהמכתבים, הגדלתי השמחה על המרה שחורה. למה? בראותי עוצם חזקת לבך הטוב בנקודת האמת. נכון שאתה צועק מרירות, אתה צועק מרורות על מה שעובר עליך, אבל למה אתה צועק מרורות? כיוון שהלב שלך אחוז בנקודת האמת. אם ככה זה כבר משמח. אז אומר רבי נתן, אפילו שזה ציור אותי המרורות שלך, אבל עם כל זה הגדלתי השמחה למראה שחורה, בראותי עוצם חזקת לבך הטוב בנקודת האמת. ואתה מבין מרחוק תהילה לאל, כמה וכמה צריך אתה לחזק עצמך תמיד, ובכל יום מחדש, איכשהו יהיה איך שיהיה, צריך האדם לחזק את עצמו בכל יום, למען השם יתברך שתוכז בזה, כי הוא חייך לנצח. הדרך להצליח בעבודת השם זה שאדם מחזק את עצמו, שאדם אומר לעצמו שהוא כן יכול, וגם בו חפץ השם יתברך. גם בעבודתו יש חפץ, עם מעט, עם רב, עם מוכין או בלי מוכין. היסוד שעליו האדם בונה את הבניין הרוחני שלו זה חיזוק, שאדם מחזק את עצמו תמיד, ולא משנה מה שעובר לה ואיך שהוא מרגיש. אלא כשאתה מחזק את עצמך, אז אתה זוכה להתקדם בעבודת השם. יש לך כוח להחזיק ולהתקדם, לעשות משהו בעבודת השם. אבל אם אדם נתון לפי מצבי רוח, אז זה מציאות של יעלו שמיים, ירדו תאומות, נפשם ברעה תתמוגג. כשאדם הולך לפי המצב רוח, אז פעם הוא בשמיים, אבל פעם הוא בתאומות, ואז נפשם ברעה תתמוגג. בסופו של דבר, היצר הרע כובש אותו, היצר הרע מפיל אותו, היצר הרע מחליש את דעתו מאוד מאוד, ואין לו כוח לעבוד השם. אבל אם גם כשהאדם מרגיש בתאומות, גם כשהאדם מרגיש שכל משבריך וגליך עליי עברו, האדם מחזק את עצמו, זוכר שברוך השם שהוא כן יכול לעשות משהו. יש כאלה שגם את זה לא יכולים לעשות, לא שהם לא יודעים, הם יודעים, הם רוצים והם לא יכולים, כמו שרבינו חיזק פעם את אנשי שלומנו. הוא בא בסוף הלקוטי מאורן. אמן, בתורה קכ"א, היה מחזק את אנשיו שקבלו לפניו בקובלנה גדולה על שהם רחוקים מתפילה מאוד, וקשה עליהם מאוד להתפלל, ומחזק אותם ומנחם אותם בחבל לשונות שלא יפלו בדעתיהם בשביל זה, ואמר, אנו אצל הגר שנתגייר, כמה זכייה הוא אצלו כשזוכה לידע אמירת התיבות לבד, את ברוך שאמר. על כן ראוי לאדם לנחם את עצמו ולשמח את עצמו, אשר על כל פנים הוא זוכה לומר התיבות של התפילה. אדם, תראה כמה טוב יש לך, תחזק את עצמך, תתבונן בזה שהשם אוהב אותך והשם חפץ בעבודה שלך, גם אם מעט, מעט זה הרבה, מעט זה גם כן טוב. קובץ על יד ירבה, היום קצת, מחר קצת, מחרתיים הרבה בעזרת השם. כל יום אתה תהיה מוסיף והולך. אז לכן עיקר הנקודה, אדם, רבי נתן אומר לבן שלו, ואתה מבין מרחוק תהילה לאל, כמה וכמה צריך אתה לחזק עצמך תמיד, ובכל יום מחדש, איך שהוא יהיה, איך שיהיה, למען השם יתברך שתוכז בזה, כי הוא חייך לנצח.
ותדע ותאמין בני חביבי, שכל מה שעובר עליך כבר עבר על כמה וכמה אנשים קשרים ויותר ויותר, ובפרט אתה בדור הזה, אשר גם אתה יודע מרחוק קצת את המעשה הרע נעשה תחת השמש, ובפרט בעיתים הללו, השם יתברך יכפר, השם יתברך יכפר. אך כל מי שנחלק, החליק ונמעד אשוריו, מעדו הרגליים שלו, מעד הכוח שלו, ונתפס ברשת הבעל דבר כמו שנתפס, אין מדברים ממנו כלל. כאילו היה רשע מבית הנימו, ואין מנחמים עצמו במה שניצול מרשת כזאת, רחמנא ליצלן. אבל באמת, גם הוא בוודאי היה ליבו חפץ בהתכלית. גם אותו אחד שנפל, החליק ונפל ומעד ונתפס ברשת. כן, גם הוא חפץ בתכלית האמיתית. אך כל נפילתו רובו ככולו היה. למה הוא נפל? למה הוא לא מצליח לצאת מהרשת? אומר רבי נתן, הסיבה האמיתית היא היה מחמת שלא נתקרב לאור האמת המאיר בדור הזה. שלדי זה היה גם הוא מתחזק, ולא היה נופל ומתרחק מהשם יתברך בתורתו כל כך. אם אותו אחד שהחליק ומעד ונתפס ברשת של היצר הרע, היה כן מתקרב לאור האמת, כן היה מתקרב לרבינו הקדוש, כן היה מתקרב לאור האמת המאיר בדור הזה, שעל ידי זה היה גם הוא מתחזק, אז גם אם היה עובר עליו, הוא היה יכול לחזק את עצמו, היה מקבל את החיזוק של רבינו, ולא היה נופל ומתרחק מהשם יתברך ותורתו כל כך. גם אם היה נופל, אבל לא עד כדי כך. כי צריך לדעת, כשקרובים לצדיקים ודאי זה עוזר. כשאדם מקרב את עצמו לרבה, זה ודאי עוזר לו. ואף על מי שהוא רואה שהוא נראה איך שהוא נראה, נכון, אבל זה בזכות שהתקרבת, אתה נראה ככה. אילולא היית מתקרב, היית נופל עמוק עמוק, היית נופל לאבדון, לא היה אפשר בכלל לראות אותך. אבל העיקר זה שאדם צריך לדעת שהוא קרוב לרבה, קרוב לנחל נובע מקור חוכמה, קרוב לנהר המתאר מכל הכתמים, אז הוא זוכה לחזק את עצמו, הוא זוכה לזכור את התכלית ולחזק את עצמו לבוא אל התכלית הזאת. ואי אפשר להרחיב הדיבור בזה, בפרט על פני השדה. ומה לנו לדבר מהעולם? מה לנו לדבר על אלו שהתרחקו ולא התקרבו לרבינו? עלינו להודות ולהלל ולשבח לשם יתברך תמיד. מה נשיב להשם כל תגמולו עליי, אשר חמל עלינו בעל הרחמים בחמלה רבה ובחנינות כאלו, מתנות חינם שכזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שאנו יודעים קצת ומאמינים שיש סוד כוונת אלול, אנחנו מאמינים לרבינו, למה שהוא גילה לנו בתורה ו', בתורה פי ב' עניינה, בתורה פי ז' עניינה, יש, מאמינים שיש סוד כוון הסלול, יש מציאות של הנותן בים דרך, גם אם נפלת למצולות ים, אז גם משם אשיב ממצולות ים, גם שם יש סוד כוונת אלול, יש כוונות התשובה איך עושים, יש בקי ברצו, יש בקי בשוב, יש דרך של תשובה, שתי פעמים בקי, זה גימטריה דרך, זה יש יבוק, ייחוד, ברכה, קדושה, כן, גימטריה של הוויה אלוקים, הוויה דנו תקיה, יש כל מיני יסודות שקבעת, אנחנו מאמינים בזה שיש בקי ברצו, ואנחנו בעיקר מתחזקים בזה שאנחנו מאמינים שיש בקי בשוב, שגם אם נסוגנו אחור, גם אם נפלנו, התרחקנו, שקענו בתאבות עולם הזה, הלכנו בדרכי המידות הרעות ירחם השם, אבל יש בקי בשוב, יש בקיאות לשוב גם ממידות רעות קשות, גם מתאהבות רעות ומגונות, גם משם אתה יכול לשוב. ותדקדק היטב בדבריו הקדושים שאמר, וזה סוד כוונות אלול, שהוא להיות בקי בהלכה, בקי ברצו, בקי בשוב,
בקי בעיל, להיכנס, בקי בנפיק, בלצאת, שבחינת אם עסק שמיים שמעת, והציע שאול ינקע וכוונתו כפשוטו, שאפילו משהו בבחינת והציע שאול ממש, יאמר ינקע, הנה הקדוש ברוך הוא מחכה לי. אומר רבי נתן, אל תקרא את התורה ותקרא את הפסוק הזה, פסוק בפרק ולמתת בתהילים. יפה מאוד, לא, לא. תקרא מה דוד המלך אומר לך בתהילים. והציע שאול, שאול זה מדרגה אחת לפני אחרונה בגיהנום. יש מדרגה אחת מתחת שנקראת אבדון, ששמה הולכים אחד לפני, זה נקרא שאול. אומר דוד המלך, גם הרשע הגדול הזה, והציע שאול, הנה הוא בתוך השאול תחתיות. הוא נמצא שם ממש. מה יאמר? והציע שאול, הנה כה, אני רואה את הקדוש ברוך הוא לידי. הקדוש ברוך הוא מחכה רק לי שאני אעשה תשובה. היי, אני כבר נמצא פה שנים רבות בשאול. אני הרביתי חטא ופשע. עברה וזדון, נכון, אבל אתה התייאשת מעצמך, נכון, אבל הקדוש ברוך הוא לא התייאש ממך. הקדוש ברוך הוא מחכה לך בשאול תחתית. הקדוש ברוך הוא אומר לך, יש בוקי בשוב, יש איחוד נפלא, יש יבוק של שוב להשיב, יש אפשרות לגלות הקדוש ברוך הוא גם בתוך הצמצומים של תאוות העולם הזה. אפשר לשוב משם לקדוש ברוך הוא, גם שם יש רוחניות אלוקות שאתה יכול להתאפס בזה ולחזור לקדוש ברוך הוא. יש בקי בשוב, אפשר לצאת מהשאול תחתיות, אבל אין זה דבר פשוט להחיות ולהחזיק את האדם שלא ייפול יותר כשהוא בשאול תחתיות ממש חס ושלום. זה קשה, אתה יודע מה זה ההרגשה הנוראה הזאת? הרי זו הרגשה נפשית מאוד מאוד קשה. כשאתה יודע שאתה לפי מעשיך ראוי להיות בשאול תחתיות, אתה מרגיש את זה גם. זה לא איזה משהו של העתיד לבוא. האדם מרגיש שהוא לא יכול, שאין לו סיכוי, שלא, הוא לא רצוי כל כך. הוא סנו, הוא מתואב, הוא משוקץ. זה קשה עכשיו, אתה יכול עכשיו לרדת, לבוא לכזה באדם, ואם זה אתה בעצמך, לרדת לעצמך ולהגיד לעצמך, להחיות את עצמך, לחזק את עצמך, לא ליפול עוד יותר, אתה מרגיש שבין כל וכל אין לך סיכוי. רק יש בזה סוד גדול ונורא, סוד עמוק ונסתר מאוד מאוד, שהוא סוד כוונות אלול, שזה הסוד אין יודע רק מי שדיבר, וגילה זאת התורה הנורא, שהיא סוד השגת מעשה מרכבה בתכלית המעלה, עד בחינת נקודה עליונה מאוד להשלים, בחינת אדם יושב על הכיסא. אומר רבי נתן, נכון שאנחנו לא מבינים את הסוד הזה. מה פשט להגיד לאדם שהוא נמצא בשאול תחתיות, אדוני, בוקי בשוי ואתה יכול לצאת מהשאול תחתיות, אין שום בעיה, אתה יכול טיק טק, תיכף ומיד לצאת מהשאול. אני באמת לא יודע את הסוד. רבי נתן אומר, גם אני לא יודע את הסוד. אבל מי שגילה את התורה הזאת, מי שגילה את הסוד הזה, הוא כן יודע את הסוד הזה. הוא לא רק יודע, הוא עושה אותו בפועל, כמו שעינינו רואות, איך רבינו הקדוש שגילה את הסוד הזה, לוקח אנשים משאול תחתיות, והופך אותם להיות צדיקים, הופך אותם להיות יראי שמיים. הוא יודע את הסוד הזה. איך לעשות? בקי בשוב, להשיב את כל הנפולים והמרוסקים. כל אלו שנמצאים בשאול תחתיות, ובחיים מוהר"ן כתוב, הוא מתחתיו. גם יש כאלו שמתחת השאול, תחתיות, הוא מתחתיו. רבינו כן יודע את הסוד, איך לגלות להם רוחניות אלוקות, לחזק אותם במקומם הרחוק, לשוב חזרה לשם יתברך. אשיב ממצולות ים, ממש מתוך המצולות, מתוך העמקים, רבינו יורד ומגלה לכל הנפולים, רוחניות אלוקות, איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, איך הקדוש ברוך הוא חפץ בך, איך יש לך אבא רחמן, שאוהב אותך יותר ממה שאתה אוהב את עצמך, הוא מחזק אותך, ונותן לך כוח להתגבר על כל היצרים שנמצאים למטה, נותן לך כוח להתחזק
לשוב בתשובה לקודש ברוך הוא. ואין מי שיכול להחיות עתה הנפשות הירודות בדורות האלו, כי מי שגילה התורה נזכרת לעת, וביאר לנו בפשיטות, והזהיר אותנו לקיים פשוטו כמשמעו, והציע שאול, הנה כה, ביאר לנו את זה בפשיטות, שאין לך מה להתבלבל מכל מה שעובר עליך. אין לך מה לפחד מהמציאות במדרגה שאתה נמצא. דע לך, גם שמה, בתוך השאול תחתיות, הקדוש ברוך הוא מחכה לך. וצריכים להאמין בזה. רבינו, בדיבור שלו, שהוא גילה לנו, הרי זה פוסוק בתהילים. פוסוק בתהילים יודעים את זה, לא מאמינים בזה. רבינו, שהוא גילה לנו את התורה הזאת, הוא ביאר לנו בפשיטות, הכוונה, באר היטב, כמו שרבינו מביא תורה חב זיין, באר היטב, כתוב חזל דורשים, זה הכוונה ב-70 לשונות. אז באר, ביאר לנו היטב את הפסוק הזה, שזה כפשוטו, שגם אם אנחנו נפלנו, לכל השבעים מידות רעות ותאוות רעות ומגונות מאוד מאוד של 70 אומות העולם, גם אם נפלנו עד לשם ממש למטה למטה, גם שם צריכים להתחזק באמונה, להאמין בפשיטות של הפסוק, לקבל את זה באור של האמונה, לדעת שזה כפשוטו ממש, והציע שאול הנה כה, גם אם אני בשאול תחתיות, הקדוש ברוך הוא נמצא לידי, הקדוש ברוך הוא יורד איתי למטה למטה, הקדוש ברוך הוא מחכה לי לעזור לי להשיב אותי בתשובה שלמה לפניו יתברך. והזהיר אותנו לקיים והציע שלוני כעבור, בכמה וכמה לשונות קדושות כאלה, שחיה אותנו באמרות השם אמרות תאורות, המשיבין את כל הנפשות הירודות שבעולם בשיבי משיבי טעם ותמימות ופשיטות דבריו הקדושים, מחיין ומשיבים את הנפש מאוד. אומר רב נתן, רבינו היה לו תמימות ופשיטות בדיבורים הקדושים שלו, שרק קוראים אותם, מתחיים מהם, משיבים את הנפש, מבינים שיש לי אפשרות גם כן להיות צדיק. נכון שהיום אני כמעט ההפך מצדיק, אבל גם לי יש אפשרות להיות צדיק. זה מחיה ומשיב את הנפש מאוד. אבל באמת צריכים לדעת שיש דברים בגו, סודות עמוקות ונסתרות מאוד. יש בכל הדברים של רבינו, אפילו שיש בהירות כזאת, אמונה בהירה, אמונה תמימה, אמונה פשוטה שזה משיב אותנו, שאין לנו השגות. זה רק מחזק אותנו, מחיה אותנו ומשיב אותנו. אבל צריך לדעת שבאמת, באמת, בכל הדברים האלו יש השגות עצומות ונוראות שרבינו השיג, וככה הוא הצליח לתקן, זה הכוח שלו להשיב את כולם בתשובה שלמה. אבל באמת יש דברים בגו, סודות עמוקים ונסתרים מאוד, ואי אפשר לבאר אפילו מה שיש בליבי בזה. ורבי נתן, אני לא יכול לבאר מה שאני משיג בזה, מכל שכן הנסתרות להשם אלוקינו, מה שרבינו השיג בזה. אך הנגלות לנו לבננו, מה שנוגע להלוך למעשה, גם אם אתה לא משיג, זה לא משנה. העיקר זה הניגלויס לנו לבוננו, לשמור, לקיים דבריו הקדושים בפשיטות ובתמימות, להאמין בבוקי בשויב שגם לי, גם אני הנמצא רחוק כל כך, יש אפשרות לעשות תשובה. ואתה אחרי הודיע אלוהים אותנו ואותך ואת כולנו כל זה ויותר ויותר, ייזהר ויזהר לקיים גם מה שהזהיר רבינו בשיחי שרן, בשיחן נון א', שהוא הזהיר רבינו מאוד, לבלי להיות זקן חס ושלום. אסור להזדקן. אדם לפעמים אומר, כן, אני מכיר את השיחה הזאת, אני מכיר את התורה הזאת, בטח, את העצה הזאת אני מכיר. תודה רבה שאתה מכיר, אז מה אם אתה מכיר? מה זאת אומרת, מה אתה בא להגיד לי בזה שאתה מכיר את השיחה והתורה והעצה והסיפור הזה? מה אתה אמר להגיד לי בזה? שמה? שאתה מיואש מזה כבר, כי אתה מכיר וזה לא עבד אליך, זאת אומרת זה יזדקן בעיניך. אתה לא מאמין שאפשר להתחדש עוד פעם. כבר ניסיתי את זה, זה מה שאתה אומר לי במילים אחרות. ניסיתי את העצה הזאת. אני מדבר אחרי הניסיון. אל תדבר ככה. כל יום, תורה צריכה להיות כל יום בעיניך כחדשים. יש עצות, יש תורות, הרי זה כן עזר לך. אל תרמה את עצמך. את מי אתה מרמה? את עצמך אותנו אתה לא מרמה. הרי ודאי שקיימת את העצה בהתחלה כשלמדת אותה,
אתה התחיית, אתה התחזקת, אתה קיבלת על עצמך קבל טובות, אתה השתנית. רק מה אתה אומר? אז לתחילת הדרך זה עזר לי, לאמצע הדרך אולי זה עזר לי, אבל עכשיו אני כבר אחרי ניסיון זה כבר, למה? כל יום יהיו ביניך כחדשים, כנראה זה יזדקן אצלך, לכן זה לא עוזר לך. אם אתה תאמין בפשיטות ובתמימות, בעצות של רבינו, בתורות של הרבה, אז ודאי שזה יעזור לך גם עכשיו לעלות ולהתעלות. הרי גדולי מובחרי הצדיקים היו עובדים עם התורות של רבינו והיו מוסיפים בקודש והולכים. מי גדול לנו כמי רבי נתן שכל ימיו היה הולך ומתהלך עם התורות של רבינו ועולה להשגות עצומות ונוראות? כל אחד, אם אתה תלך עם התורות, אם תלך עם העצות, אם תלך עם השיחות, אם תלך עם המידות, תלך עם המעשיות, ודאי שאתה תזכה לחיים חדשים, להתחדש בעבודת השם. רבינו אומר שרק כשנזכרים בו נעשים כתינוק שנולד. אז כל אחד, אם אתה תלך ותתחדש, לא תזדקן, בוודאי שאתה תצליח לכבוש את המערכות, מערכה אחרי מערכה, אתה תזכה להיות עולה בקודש תמיד. לכן אומר רבי נתן, ויזהר לקיים גם מה שיזהיר מאוד לבלי להיות זקן חס ושלום, בפרט אתה בימי אלול ותשרי, שצריכים שכל אחד ואחד ימשיך על עצמו התחדשות על כל השנה. ראש השנה בראש חודש, שתי ראשים, ראש, זה כל השנה, כל הגוף הולך אחרי הראש, מגיע ראש השנה, ודאי שאדם חייב להיות חדש עם רצונות חדשים, עם תשובה חדשה, עם קבלות חדשות, עם עבודות חדשות. למה? כי הכל הולך אחרי ההתחלה, הכל הגוף הולך אחרי הראש. מבחינת חדש עלינו שנה טובה, חדש דייקה, שזה העיקר, התחדשות כל כוונות ראש השנה. והעיקר להרגיל עצמו בכל יום, מבחינת ממעמקים, קראתיך השם, צעק ליבם אל השם, ולזכור ששום צעקה ושום דבר אינה נאבד, אינו נאבד כלל. וכן מה שאמר, אפילו מן שרית התהפך הכל לטובה, שהכל, אפילו כשנמצאים, רבינו אומר בשול תחתיות, גם משם צועקים וצועקים וצועקים, ובסוף נושאים ומתהפך הכל לטובה. אמר המעתי, כל השורות הללו היו קרועים והיו חסרים מהם, ולא יכולתי לעמוד עליהם, על כן נעתקתי כמו שהם, לכן יש פה קפיצות בדרך. חבל דעבדים ותודה לילה פלטה נשארת. אין, כל הדברים האלה ויותר מהמה חזקו נפשי. כל התורות והעצות של רבינו, אומר רבי נתן, חזקו את נפשי וכמה וכמה נפשות, בכל מה שעבר אלינו, לא רק אותי זה חיזק. גם את שאר התלמידים של רבינו, גם שאר האנשים שהכירו, קיבלו את העצות והתורות של רבינו, בין מרבינו, בין מתלמידיו, בין מספריו, הם החיו את עצמם, הם התחזקו מזה. לכן אומר רבי נתן לבן שלו, ורבי נתן אומר לכל אחד מאיתנו, גם אתה אחוז בהם, הפוך בהם והפוך בהם, כי גם עליך נאמרו כולם. וגם תקיים מה שאמר רבינו, שצריכים להיות עקשן גדול בעניין ההתקרבות לשם בך מכל מקום שהוא. וביותר צריך להתחזק, להיות בשמחה בכל עת, כאשר הזהיר אותנו כמה פעמים אין מספר בכמה עצות נפלאות. כן, זו תורה ממחת עניינה. שרבינו שם אומר שצריכים להיות תמיד בשמחה, וצריך להיות עקשן גדול בעבודת השם. לתמיד לא לוותר, לא לוותר. גם אם לא הלך, לא מוותר. אני אנסה עוד פעם. לא הלך, עוד פעם אני אנסה. תשמע, כבר שנתיים אני מנסה. רבינו אומר שם, לפעמים אתה צריך הרבה הרבה שנים. מי אמר ששנתיים זה מספיק? העיקר זה שלא להתייאש. אם אדם לא מתייאש, אז בסופו של דבר, השם נותן לו את מה שהוא מבקש. אבל הכל צריך, כשאדם נכנס בעבודת השם, אז זה הדרך שמראים לו התרחקות, ונדמה לו שמרחיקים אותו מלמעלה, ואין מניחים אותו כלל להיכנס לעבודת השם. ובאמת כל ההתרחקות הוא רק כולו התקרבות, וצריך התחזקות גדול מאוד מאוד לבלי ליפול בדעתו. צריך עקשנות דקדושה. לבלי ליפול בדעתו חס ושלום, כשרואה שעוברים כמה וכמה ימים ושנים שהוא מתייגע בהגיעות גדולות בשביל עבודת השם, ועדיין הוא רחוק מאוד ולא התחיל כלל לכנוס לשערי הקדושה. כי הוא רואה עצמו שהוא מלא עדיין אביות וגשמיות ואירורים ובלבולים גדולים. כל מה שהוא רוצה לעשות בעבודת השם זה דבר שבקדושה אין מניחין אותו, ונדמה לו כאילו אין השם מטבח מסתכל עליו כלל, ואין רוצה כלל בעבודתו, מחמד שהוא רואה שהוא צועק בכל פעם, הוא מתחנן, הוא מתנפל לפניו מטבח שעזרו בעבודתו, ואף על פי כן
עדיין הוא רחוק מאוד מאוד. על כן נדמה לו, כאילו אין השם דבר מסתכל עליו כלל, ואין פונה אליו כלל, כי הוא דבר אין רוצה בו כלל. אין על כל אלה וכי יוצא בזה. צריך התחזקות גדול, לחזק עצמו מאוד מאוד, ולבלי להסתכל על כל זה כלל. כי באמת כל ההתרחקות הוא רק כולו התקרבות קנה, זה רק ניסיון. אבל אם תהיה עקשן, בסופו של דבר תנצח. והיום יום רביעי הגיע בעזרת השם יתברך, וזה סמוך קמתי ממיטתי, וחדשים לבקרים רבה אמונתך, וחסדי אדוני כלותמנו, כלוכל לו רחמיו, חזקו אותי בחמלתו הרבה, לכתוב לך דברים אלה, הנובעים ממעייני הישועה, מחיים, משיבים כל נפש, החפץ באמת, כל אשר נשמת רוח חיים באהבה וכו'. והכרח לסיים דבריי, כי זמן התפילה הגיע. ואני טרוד מאוד, כי בדעתי ניסוע היום למדב דבקה, על שבת קודש הבא לנו טובה, ואחר שבת קודש הבא לנו טובה, אשא לאומה על מעזרת השם יתברך, ובעל הרחמים ישובב נפשי ונפשכם, וינחנו במעגלי צדק למען שמו. דברי אביך מחכה לראותכם במהרה, בחיים ושלום ושמחה רבה, וחדוות אדוני יהיה מעוזנו, בפרט בריששון הקדוש הבא לנו טובה, נתן מברסלב. רבי חנניה בן הקשה אומר הצער, קודש ברוך הוא לזכות ישראל ובאים דור מצוות שנאמר, אדוני.